אפשר לקנות דברים? כן. אני רוצה לקנות חציל. לא? גם. מה? גם. גם. בסדר. גם. אז קודם כל חציל. וגם כפית. כן. בבקשה. זה קודם. זה קודם? זה בבקשה. תודה רבה. ועכשיו כפית. בבקשה. בסדר גמור. יופי. חצי. רגע, אבל עוד לא סיימתי את הקניות. גם בסדר, אני אקנה אותה אז. תודה. תרשמי 2.5, כן. כן. תגידי לו שלום אדוני. שלום אדוני. תודה. ואני רוצה גם גיטרה כזאת של משחק. כן, אני רוצה את זה בבקשה. כן, ככה. כן, ככה, בטח. גיטרה נהדרת. תודה רבה. תודה. ואני רוצה גם ביצה. כן. תודה. גם... ואחרון, אני רוצה כדור. שלום אדוני. תודה. וכמה זה עולה? 2.5 הכל? כן? הכל 2.5? כן. תעביר לכרטיס, גם כרטיס. אז קודם כל בואי זה הכרטיס. כן. זה שימי פה. זה עולה 2.5. תודה, זה הכרטיס מועדון. זה הכרטיס אשראי, תעבירי את זה גם. בסדר. והנה המזומן. זה 1, זה 2, זה כסף, וזה 1.5, הנה. הופה, נפל. הנה, קחי, לא נורא, הנה, קחי אחד אחר. קחי. הנה עוד אחד. עוד אחד. הנה. תודה. תודה רבה. סיימנו? אני יכול לשים הכל בשקית? כן. יופי. ביי ביי. עוד אחד. עוד אחד? כן. כולם בשקט. כך. עוד אחד. תודה רבה לך גברת. תודה רבה. יום טוב. יום טוב, ביי ביי. לך עבודה. פיניטו.